חברים, אני מדרג פופ מספר, הוא לא כזה טוב. מיליון צעצועים זה כל מקום אחר. איזה מקום שכחתי? מקום אחד לפני האחרון, מקום החמישי זה רגע חכו, זה לא כזה טוב. אני לא אוהבת. ביי. זה יהיה את הגמח. זה זו חשוב. לא כזה אהבתי את ביי מרווה. אז אחד, כן, ביי מרווה. אז זה ברמה. רק שהפופים לא להרוג אותי. רק שזה ארוך. אני יודעת. יש לזה הרבה. אחרי זה זה המקום שלישי. בוא נראה אותה ממקום בכלל שני. אתה מקום שלי בטוח ובטוח, כי לך רק חייב זה לא מספק אותי בעלי. על זה יש לי כבר אחד, לא. אני רוצה מטורף נעשה. אני בכנס הפער. אני צריך חמוד. אז יאללה ביי.